היה מסתכל, אדם שמגיע לבית המקדש, היה מתעלה ומתגבר רב לעלות להתקשר בעולם הרוחני, דבקות גמורה לבלתי יישאר, בא המחיצה המפסקת בינה ובין הרוחנים. יש מצב שאדם, הוא מרגיש שהוא לא קשור לעולם הזה. אתם מרגישים שרגעים כאלה, כמו ביום כיפור, כמו רגע של התעלות, אתה מרגיש, וואו, מה אני עושה פה? מה לך פה אליהו? והיה מתנדב לעבודת בורו בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו. בקצה העליון שבעבודה. והיה מביא עולתו בבית המקדש בעזרה, ומודה ומשבח לבוראו על רוב רחמיו וחסדיו אשר הגדיל לעשות עמו תמיד מאודו עד היום הזה. כשאדם נמצא במקום של קדושה והוא מגיע להתעלות רוחנית, הוא פתאום כמו מתעורר משינה. הוא פתאום שם לב את הדברים שלא שם לב עד היום, שנראים לו מובנים מעליהם, טבעיים. וואו, תבח שמולד, איזה חסד השם, מה שעובר עליי. מה? אומר הרב, שהגדיל לעשות עמו תמיד מאודו עד היום הזה, אשר בראו ויצרו בחוכמה נפלאה, כי עמו במעי עמו עד הלידה. יודעים איזה ניסים הרי נעשה עם האדם בבטן של אמא שלו? הגמרא אומרת שהתינוק בבטן אמו דומה כפנקס מקופל. בזמן חז"ל לא היה אולטרסאונד ולא כלום, וחז"ל למדו לך ולחמו לך שהתינוק נמצא עם הראש בין הברכיים, וככה הוא נראה. וזה בדיוק ככה. וזה פעילי פלאות. הם אומרים שהוא כפנקס מקופל, נר דלוק על ראשו, וצופה בסוף העולם ועד סופו הוא בא מלאך ומלמדו כל התורה כולה. הוא ניזון ממעי אמו על ידי חבל הטבור, זה כמו מן, ואין לו שום דאגה בעולם, הוא רק עוסק בתורה. איוב היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, והיה אומר, מי יתנני ירחי קדם? הלוואי שהשם היה נותן לו להיות כמו ירחי קדם שהיה בבטן של אמא שלו. כי זה חסדים נפלאים, ואתם יודעים. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה צרה מלמעלה ורחבה מלמטה, כדי שתקבל את הוולד. ורבותיי, הגמרא אומרת, בדרך כלל שהפתח מלמטה זה צריך ליפול. והקדוש ברוך הוא עשה שם מעצורים וסטופרים וכל מיני פטנטים. והתינוק לא נופל והוא מחזיק, ואישה אם תקבל בוקס בבטן לא יקרה לילד כלום משם בולמי זעזועים. פילי פלאות, ויש נוזל בתוך המוח של האישה, שברגע שהיא מגיעה לחודש תשיעי וייתן לה השם הריון, כן, מגיעה למספר הימים של הריון, בדיוק. אותו יום, אותו רגע, יורד נוזל מהמוח שנותן פקודה לפתוח את הצירים והדלתות. לאיש יש רמח איברים, האישה רנב איברים, שזה אומר שיש לה, הגמרא אומרת, צירים ודלתות. כך לשון הגמרא במסכת נידה. זאת אומרת שנפתחים הצירים, הנוזל הזה נותן פקודה, זום זום ייפתח. אתם יודעים מה זה? ואז נפתח, ואז הילד יוצא לאוויר העולם. תראו לעצמכם רבותיי, חלילה שהנוזל הזה היה מתבלבל ביום, הוא יוצא בחודש רביעי. להתראות לתינוק, חס ושלום. עכשיו, לאישה אין חלב. מתי נהיה לה חלב? כשהיא יולדת. רבי מאיר אומר, דם נעכר ונעשה חלב. כך אומר רבי מאיר. זאת אומרת, אותם דמים הופכים להיות חלב. זוהר הקדוש קורא לזה, דין להפך לרחמים. זכר, למה נקרא זכר? זה קר. בא זה וכיכרו בידו. אנשים אומרים, אני אביא ילד לך לפרנס אותו. פאנו וודשק, אתה תפרנס אותו? מי אתה בכלל? איך שהוא נולד, השם שלח איתו אוכל. עד לאותו רגע שהוא נולד, לאמא לא היה חלב. איך שהוא נולד, נהיה חלב. מאיפה החלב הגיע? שנייה צלצלים לטרה, שערו פה חלב לגבר. תנובה, אפשר פה שערר? יוטבטה? אין יוטבטה, אין כלום. אתם יודעים מה יש? יש דבר אחד. יש כאן בעל הבית, יש כאן מנהיג לבירה, ויש כאן אחד שעושה פלא. נורא תהילות עושה פלא. פלאי פלאות נעשים עם האדם, רבותיי, בתוך מעי אמו. הגמרא אומרת, התינוק הזה כשמתחיל להיות גודלו כראשן. ראשן, פירושו של דבר, זה נקודה... זעירה ביותר. רבותיי, אתם מתארים לעצמכם שאתה רואה עכשיו בן אדם 150-200 קילו ו... אתה רואה, זה אתה אח שלי. מה זה אתה? זה מלוא כל הארץ כבודו, זה... אתה השתגעת? איך זה אתה? זה כל בני בשר יקראו בשמך, זה אתה? ואיך זה התחיל? לאט לאט.
הוא מפתח כלום. בהתחלה זה רק עיגול, ולאט לאט מתפתח, ומתפתחים רבותיי איברים חיצוניים ואיברים פנימיים, ופתאום הוא מקבל לב וכבד ומעיים, והכל מסודר בצורה מטורפת. אני אומר לכם רבותיי, מי שמסתכל על תינוק, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. הפשט הוא מי שרואה את הנולד יודע להתבנן קדימה. אבל אישה חכמה, קוראים לי אישה חכמה, הוא מיילדת אותה. איך נקראת המיילדת? חכמה. מה זה השם הזה חכמה? למה קוראים לה חכמה? כי היא הראשונה שרואה את הנולד. מי רואה את הנולד ראשון? היא מיילדת, קוראים לה חכמה. היא הראשונה שרואה את הנולד. אז איזה הוא חכם, הרואה את הנולד. אבל אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, אתם יודעים מה זה חכם הרואה את הנולד? מי שרואה את הנולד, הוא יכול להיות הכי חכם בעולם. תתבונן, תתבונן, אח שלי, מאיפה זה התחיל ואיפה זה נגמר. רבותיי, הידיים גודלות סימטריות, שתיהם אותו אורך, אותו דבר, אותו גודל האצבעות. איך חשב לך יד אחד של גוליית ויד אחד של תינוק? איך היית מרגיש? נכה לכל דבר, לא? אותו גודל אצבעות, שימו לב. זה גודלם של האצבעות. חד קמיצה, יש לנו זרת, קמיצה, אמה, אצבע, אגודל. תראו את ההבדל בגבעים שלהם. שימו לב שאני מקפל את היד, כולם מקבלים אותו גובה. תראו לעצמכם שהם נשארים אותו אורך בכיפול. אתה לא יכול להחזיק את האצבע ככה. הכל כל כך מסודר, זה המנופים שלך. לקחת דברים, להגביע, לקחת, רגליים, להלך. הכל כל כך מדויק, ציפורניים בקצות האצבעות. תראו לעצמכם שרק את הציפורניים לא היינו מקבלים. רוצה לגרד? לא יכול. איזה בעשה. אתם יודעים מה זה? זה בעשה, אתה יכול לגרד. נכנס לך קוץ, אתה רוצה לתפוס? לא יכול. ציפורניים הללו, אתה צריך אותה. השיניים גדלות בצורה מדויקת. תראו את התינוק, הגדלות לו השיניים, אחת אחרי השנייה, חותכות, ניבים, תוכנות, את כולם אנחנו צריכים. וכולם גדלים בסדר מופתי, יש שיניים חלביות, ויש שיניים שבאות לאחר מכן. למה קוראים להם חלביות? אומר ראשי, חלביות, בגלל שאלה שיני חלה, בזמן שהתינוק יונק הם גדלות. למה לתינוק אין שיניים שהוא נולד? כי אם שהיה יונק היה נושך את אמא שלו, הייתה צועקת לשמיים. אז אין לו שיניים. הדד שהאימא מניקה את התינוק, יש לו חור שיוצא ממנו חלב. ראיתם פעם בקבוק של תינוק? ראיתם, נכון? איזה פטמה אתה קונה לתינוק? תלוי באיזה גיל. תאר לעצמך שאתה נותן לתינוק שנולד פטמה עם חור גדול. מה קורה לו? אתה לא רוצה לחשוב על זה, נכון? איזה חור עשה הקדוש ברוך הוא לתינוקות, לאימא שתעניק אותם? חור מדויק. אם היה טיפה יותר גדול, הוא מת. מי עשה את זה? זה מכון ויצמן. אלי המדרוב. אני אומר לכם, צריך להיות מפגר, מפגר ברמות לא נתפסות, בטורף, כדי לא לראות את השם. תסתכל, תסתכל בן אדם, תסתכל מה קורה פה, זה מטורף. תראה מה קורה פה, איך אתה יכול לעמוד שלב, רגוע, אדיש, למראה תינוק, זה הבן שלך שיצא מבטן אמו. הוא היה 9 חודשים בתוך הבטן, חבר'ה, בתוך הגוף, בפנים. עם כל הפלגן, עם כל הלכנוך, הוא בפנים. הוא חי. הוא נושם דרך אמא שלו, והוא שותה דרך אמא שלו, והוא שותה, והוא חכל דרך אמא שלו. והכל כל כך מדויק, כשהוא יוצא נסתם הפתוח ונפתח הסגור. בבטן של אמא הוא לא מוציא שום לכלוך, שום רי. אם היה מוציא, הייתה מתה אמא שלו. איך שהוא יוצא לאוויר העולם, נפתח הסגור, זה הפה, הוא אף פעם לא אכל דרך הפה בבטן, אכל דרך הטבור, איך הוא פתאום מרגיש שהוא רעב? הוא אף פעם לא היה רעב בבטן של אמא שלו. למה תינוק בוכה שהוא רעב? מי לימד אותו את זה? אינסטינקטים, השם ברא, הוא עזר רעב, עד שהוא לא יהיה שבע, הוא יבכה, כי הוא צריך לאכול. למה תינוק בוכה הרבה? תינוק צריך לבכות, אנשים לא יודעים. חז"ל אומרים לתינוק, יש בתוך המוח שלו רירים. והרירים האלה עושים אותו מדרוב. כמה יבכה יותר הרירים האלה יוצאים, הילד יותר חכם. דיולה, כמה שילד בוכה יותר, נהיה יותר חכם. ככה כתוב בחז"ל. טוב, דחקו לכם, עכשיו תשאיר אותו לבכות כל הלילה. שיהיה חכם, תהיה חכם. שיהיה חכם בעזרת השם. אבל תדעו לכם, לא צריך להיבהל מילד בוכה. רוצה להיות אכזר, הוא צריך להיות גם משתגע. הוא בוכה, הוא בוכה. אמא שלי הייתה אומרת, אמא, הוא בוכה. הוא בוכה, מה הוא מוריד יהלומים? הוא בוכה. ככה אמא שלי הייתה אומרת עליה שלו, הוא בוכה. רואים את הילדים לפעמים להיות פונקים, כולם על הידיים, סכן, הילד הזה גודל דפוק, הוא לא יודע להתמודד עם כלום.
לדעת לתת גם לילד להתמודד, להבין, שלא כל שטות אנחנו צריכים לרוץ אליו, ולא כשכאלה, כל שטות רצים לבית חולים, כאילו חלקים שהם סוכריות. לאן אתה הולך? אתה יודע כמה מחלות אתה יכול לקחת שם? מה כל שטות אתם רצים לבית חולים? תנסו להתמודד, תנסו לראות מה זה, מי זה, למה זה, תתייעצו, תבינו. לא, חייב את חולים, חולים. כאילו שם, מה יש שם? לא, לא, זה לא נכון. צריך לדעת, רבותיי, לדעת להתמודד. אבל מה שאני אומר זה צריכים לדעת. כשאדם מתבונן בעצמו, ויראה איך השיניים גדלות, ואיך כל שן בדיוק מתאימה לשנייה. 32 שיניים, מדויק עד להפליא, איזה יופי, איזה עולם. הילד מקבל שיניים חלביות, והן נופלות, וגדלות האחרות. איזה צורה סימטרית, באיזה יופי. כשהיה פעם אצל רופא שיניים, מבין עד כמה שיניים זה דבר מסובך. והשתבח שמו והתעלה לעד. הקדוש ברוך הוא לא חיסר לאדם כלום בגופו. הכל מדויק עד להפליא. איך הרגליים שלנו, יש להם בולמי זעזועים, הכל, את הסחוסים, הכל. בן אדם בר, מנהל לנו סחוס, אתה יודע מה, הוא לא יכול ללכת, ואיזה כאבים. מי עשה את כל המערכות האלה? תגידו לי אתם, זה צריך להיות משוגע. אתם יודעים, פיל הולך על הרצפה. פיל. אתם יודעים מה זה, לעשות מסע של 5 טון? אה? אתם יודעים איזה רגליים הוא צריך? הוא צריך פיגומים, לא רגליים. 5 טון! אתם מבינים על מה אני מדבר? אתם יודעים שכל החלק התחתון של הפיל בערך בגובה של 40-30 סנטימטר, משהו כזה, כל זה ספוג. אין רגל, אין עקב, ספוג. למה? להכיל את המשקל הזה. אתם מבינים על מה אני מדבר? 5 טון, הולך על ספוגים. הוא לא מרגיש כלום. פיל רץ 60 קילומטר לשעה, שמן הזה, 60 קמ"ש. תעשה אותו תחרות, הוא עושה לך... אתה יכול לישון. אז מי ברא את כל אלה? אני לא מצליח להבין איך אדם יכול ללכת בעולם הזה כאילו לא קרה כלום. הלו, תראה איזה פריאה. תסתכל על עצמך, דוד המלך אומר, מבשריך זה אלוה. לא צריך להסתכל יותר מדי. על הבשר שלך רק תסתכל. תראה איך אתה בנוי. תראה איך המערכות שלך בנויות. תראה איך הכל מדויק עד להפליא. תראה איזה עיניים ניתנו בך, איזה אוזניים. איזה מערכות, ותתי מערכות, אחת מגינה על השנייה. כל אחד שומר, את זה שומר, וזה שומר. החום של הגוף שלך, 37 מעלות, שיהיה בריח, חבודה שלי, עמי, ציפר לי. בן אדם אחד, שיהיו עושים שטויות, מטורפים. הוא רוצה להוריד משקל. כאלה מרוב שרוצים להוריד משקל, הם חיים גם למות, הם לא שמים למה הם עושים. אז כשאתה עושה, כמו שאנשים אומרים, שכמה שאתה רץ יותר, ואתה מזיע יותר, אז זה גורם להוריד שומן. אז מה הוא עשה? מצאו, הלכו אנשים בשדה, ורואים בן אדם מת על הרצפה. מה יש לו? רואים אותו, כולו עטוף בניילון נצמד. בידיים, ברגליים, בגוף, כולו עטוף ניילון נצמד. הלכו בדקו, אז מה קרה? הוא עשה ריצה ביום חם, ניילון נצמד על הגוף שלו כדי שיהיה לו עוד יותר חם ועוד יותר חם, וככה הוא יוריד מהשומן שלו. מה בדקו, מה גילו? חום הגוף שלו עלה, כמו שיש היפותרמיה בר מינן, חום הגוף שלו עלה יותר מדי והוא מת, נפל צנח, הלך. חום הגוף שלנו, רבותיי, איך אנחנו לא מתים מחום? כשאתה בא שם הולד, יש מערכות. יש לך בגוף מלא נקבוביות בעור שהן פולטות החוץ הזיעה. הזיעה לא מקררת אותך. עידוי הזיעה שיש לך בגוף, הם שאלו שאלה, מכון ויצמן בדקו את זה, אמרו, מה זה? עידוי הזיעה. הוא, כשהוא סגר את הגוף בניילון, הוא נתן לזיעה להתעדות. אין לגוף עם מה להתקרר. רדיאטור לא עובד, מנוע רותח. תראות למנוע. רבותיי, הזיעה שלנו מקררת ומצננת אותנו. כלב, בעלי חיים הגדולים, הנשימות האלה, מצננות לו את כל הגוף. אתם יודעים את זה? מי עשה את המערכות האלה? צריך לבדוק, אולי וולבו, אולי מרצדס, אני לא יודע מי. אבל אנשים פשוט מטורפים, אני לא יודע אם איך בן אדם יכול להתבונן על הבריאה הזאת ולא להגיד, וואו, בא רבו מעשיך, אדוני כולם מחוכמה, עשית מלא ארץ קנייניך. תראה כמה קניינים, תראה כמה דברים, תראה כמה עוצמה יש במערכות הללו, איך אפשר להישאר אדיש לנוכח כל הפלאי פלאות האלה, ולהגיד, הלאה, העולם מן הגון נוהג לא קרה כלום. הלו! אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין צור כאלוהינו, אין צייר כאלוהינו. מי יכול ליצור ולצייר כל כך הרבה סוגי פרצופים? וכמה פרצופים יש בעולם? אין אחד דומה לשני. ויש סינים, וסגנון אחר, ויפנים, וקמבודים, וקוצ'ינים, ומוצ'ים, לא יודע מה, תהפוך את העולם, תראה כל מיני פרצופים, וכל אחד משהו אחר. אתה אומר לצלכם, כולם היו נראים אותו דבר. אתה משה? לא, אתה משה. מי אתה משה? לא אתה.
אוי, ראי, אתה הבן שלי? מה פתאום? אתה? לא. וואו, איזה עולם! שתבח שמו לעד, כל אחד גיבל פרצוף אחר, צורה אחרת, גובה אחר, וכל אחד מתמודד בדיוק במה שיש לו. והשתבח שמו והתעלה לעד. איך אדם יכול לראות שבכל דבר כשכו ברז זכר ונקבה? למה? אם אומרים שהעולם נברא עם פיצוץ, למה באמת שהעולם לא נברא רק זכרים, רק נקבות? וזהו, וואלה. פיצוץ עבד לפעם אחת, חד פעמי. פיצוץ חד פעמי. איך יש המשך? עצים. המשכיות לעצים. עץ פרי, עושה פרי למינו אשר זרעו בו על הארץ, זרעו בו. בכל פרי יש זרע בפנים, המשכיות. יש לך עצים, דקל זכר, דקל נקבה. יש לך זית זכר, זית נקבה. אם אני אשים פה עכשיו דקל נקבה ואין פה זכר, לא יגדל פירות בחיים. בחיים! אם לא יהיה באזור. מי מעביר את ה... מי מעביר את כל זה? באה איזה דבורה, לקחה משם אבקנים, באה לפה למצוא צוף, היא חבירה מרגליים שלה את זה, זה עבר, עטלפים, דבורים, פרפרים, בכל השם עושה שליחותו. כולם מגיעים, אתה רואה, זה יפרע את זה, וישתבח שמו לה, לפרו ישע. הכל גדל. מה זה? זה גם נעשה לבד. כל הבריאה הזאת, רבותיי, צועקת. אתם יודעים, פעם היה אוף אחד, פעם היה איזה אי אחד, שהיה שם עץ עד, עצי עד, עצים גדולים מאוד מאוד חזקים. והעץ הזה היה מתפשט בצורה נפלאה, וזה היה עצים נפלאים, שהיו קורטים אותם ומשתמשים בהם, עצים מאוד חזקים. ופתאום רואים שהעץ הזה הולך ונכחד. לא הבינו מה קרה. למה העץ הזה נכחד? מה קרה? גילו שם, הגיעו ילידים לעיר הזה, והם היו צדים שם את העוף שהיה שמו דודו. כך קראו לעוף הזה. העוף הזה, מה קרה? מה גילו במחקר? תראו מה זה. העץ הזה היה מפיל את הזרעים שלו. איך הזרעים שלו בנויים? הם היו בתוך ג'ולות. הג'ולות האלה חזקות מאוד, שום דבר לא יכול לפרק אותם. אין דבר שיכול לפרק אותם. מה היה קורה? הדודו היה בולע את הדברים האלה, את הג'ולות האלה. הוא היה מעכל אותם. כשהוא היה חוץ מכבודכם, מוציא את זה דרך בית הרי, זה היה שותל את העץ בחזרה. שהם הלכו ולקחו את העץ הזה, את העוף הזה, וצדו אותו, לא היה מי שירבה את העצים קדימה. מי הביא את הדודו בדיוק? כתוב בפסוק, או דודו, או בן דודו, יגלנו. אז דודו גאל אותם, דודו, בן דודו, הגיע. אבל כשהוציאו את הדודו, מי? איך השם שם בדיוק את הדודו ליד העץ הזה? למה הדודו לא היה במדינה אחרת? בדיוק באותו נקודה שצריך אותו שם הוא נמצא. כמה צריך להיות? מטורף, מטורף. רבותיי, תראו איזה עולם מדויק. מדויק עד להפליא. הכל נעשה בצורה מדויקת עד להפליא, ואדם לא מתבונן. לא ידעו ולא יבינו, בחושך ייתן לכו. אם אדם לא יודע ולא מבין, הוא הולך בחושך. והכסיד בחושך הולך אומר שלום המלך. חושך, לא מבין כלום מהחיים שלו וגם לא רוצה להבין. לא יחפוץ כסיל תבונה, למה? כי אם בהתגלות ליבו, הוא רוצה לגלות את רצונותיו ואת מאווייו ואת תאוותיו. אז למה אני אחפוץ חוכמה? החוכמה מגבילה אותי. אל תעשה, לא כדאי, מה פתאום, זה אסור, זה לא מוסרי, זה לא מנומס, זה לא מתאים. אוי ואבוי. לכן אנחנו לומדים תורה. ליישר את הדרך, ליישר את המוח. וזה מה שאומר הרב, תדע לך, כשהילד, כשהאדם מסתכל באמת, היה מגיע לבית המקדש, והיה רואה את הניסים, דרך הניסים, כמו שאמרנו שבוע שעבר, אומר הרמב״ם, דרך הניסים, הנסתרים שאדם רואה, יכול להודות בניסים הגלויים. מי שמסתכל על הניסים הנסתרים, הוא יוכל לראות את הניסים הגלויים ולהבחין בהם. מי שלא, אפילו ניסים גלויים יגיד לך, זה טבע. זה טבע. וזה אומר הרב. ואיך העמידו על רגליו? איך הקדוש ברוך הוא העמיד את האדם על הרגליים? אתה רואה, תינוק צריך ללכת. שורים מודאגים, הילד לא מתחיל ללכת. מי אמר לך שהוא צריך ללכת? איך הוא יודע לעמוד על הרגליים? מי לימד אותך את השיווי משקל הזה, את האיזון הזה, ללכת? איך לאדם בכלל יש שיווי משקל? מה נותן לך את שיווי המשקל שלך, בן אדם? שתי טיפות, אח שלי, טיפה אחת באוזן הזאת, טיפה אחת באוזן הזאת, נוזל שיווי המשקל. בתוך האוזניים. אם חסר לך נוזל שיווי משקל, אתה מגלס לך חרות הנופל. מה? טיפה אחת. חסר ממנה טיפה. מן הטיפה חסר טיפה, אתה לא הולך על הרגליים. זה מטורף, מה? טיפה, מה זה הטיפה הזאת? מה היא עושה? איזון מוחלט. מה, בן אדם 180 קילו, 200 קילו, טיפה אחת מחזיקה לו את האיזון? כן. וזה כל בעלי החיים. איך אפשר? אני שואל, איך אפשר לראות דבר כזה ולא להגיד וואו? וואו! לצעוק! לצעוק, ממש לצעוק, מה רבו מעשיך השם? זה מה שהוא אומר. ואיך חננות דעה ובינה,
ודיבור, והילוך בקומה וזקופה. בעל החיים היחידי בעולם שהולך זקוף זה האדם. קוף לא הולך זקוף. אף על פי שיש קוף וקוף כזה וקוף אחר וקופי אדם ואורנגוטן ולא יודע מה. אח שלי הם לא הולכים זקופים. הם הולכים פניהם כלפי קרקע. חזל אומרים, זה ההבדל בין אדם לבין בהמה. בהמה בא, מה? כך גמרא בבא בתרא. מה שיש בה זה מה שיש בה. זאת אומרת, היא מסתכלת לפיד כלפי מטה, הראש של אי על ארבע, הראש של למטה לכיוון האוכל. האדם עומד זקוף, עיניו כלפי מעלה. תזכור מאיפה באת אח שלי, תזכור מי הבעל בית. הרים עיניים למעלה. וזה מה שהגמרא אומרת. וזה אדם צריך לדעת כמה השם חסדים עשה איתו. ואתה לא כמו בעלי החיים, בן אדם. בך ניתנה נשמה גדולה, ולא סתם. אם לא היה צריך את הנשמה, היו בורים אותך בהמה. למה נתנו לי נשמה גדולה? לעשות איתה את המטרה שלה. מה מטרת הנשמה בעולם הזה? כדי לסגל תורה, מצוות ומעשים טובים. זה מה שאומר הרב. נוסף על שאר בעלי חיים, וחיהו ויצליח מעשיו, ויצילו מכמה וכמה מאורעות על ידי ניסים ונפלאות. איזה ניסים השם עושה איתנו? הגמרא אומרת, כמה לך עלי גברה ולה מרגיש תמר עשי. אדם לא שם לב כמה השם עושה איתו ניסים. לא עושה נפלאות גדולות לבדו כאילו עולם חזור, אדם אפילו לא יודע על הניסים שהשם עושה איתו. היה נחמן שי. מישהו זוכר? מלחמת המפרץ? המבוגרים שביניכם זוכרים? מלחמת המפרץ. היה נחש צפה. נחש צפה. כולם היו רועדים, רצים עם מסכה, נשים לחדר אטום, סוגרים את הדלתות עם סמרטוט עם מים, ומחכים לבום. זה יהיה גז חרדל, זה יהיה, אני יודע מה, מה יזרוק שם? עמבה, שניצלים, מי יודע מה יזרוק? כולם לא ידעו מה יהיה. בסדר? רבותיי, 39 טילים ירדו על מדינת ישראל, טילי סקאד, שכל אחד מהם רבע טון חומר נפץ. רבע טון או חצי טון, נראה לי 500 קילו, חצי טון חומר נפץ. מטורף. זה, אתם יודעים מה זה חצי טון? זה משהו שיכול בכמות שלו ממש לעשות הרס מטורף. 39 טילים ולא קרה כלום. שום אבדות בנפש. כלום, כלום, כלום. נחמן שי, אתם יודעים, אנשים התייהרו, אנשים לפני המלחמה, מה אמרו? אמרו, יהיה אלפים של הרוגים, ויהיה איזה נבואות זעם היה אז, מי שזוכר את התקופה הזו, היה פחד אימים. חודש אימה. מי שהיה חרדי ועבד השם, היינו הולכים לכולל רגיל, לומדים רגיל, כל רגיל. בני ברק, אנשים אפילו לא פתחו את המסכות, שאלו את הרב קניאבסקי עליו שלום, אז מה לעשות עם המסכות? אמר, תשמרו אותם לפורים. זה מה שהוא אמר. לא יצטרכו את זה. לא להשתמש. אף אחד לא פתח אותם בבני ברק, שדעו לכם, לא פתחו אותם. אנשים לא, בלי פחד, כלום. הוא אמר, כלום, אל תפחדו. וישכח את זה, את הפורים הזה. בפורים בדיוק נגמרה המלחמה. זהו. בדיוק, כך שהיה פורים, נגמר. ואז איזה חגיגות היה בפורים, זה היה פורים, ממש הרגשת איך המן מת. כאילו, וואו! בקיצור, הכינו מקומות בבתי החולים, רבותיי, הכינו את עצמם לכמויות של הרוגים ופצועים ברמות שאי אפשר לתאר. אני אומר לכם, אז בזמנו, אני הלכתי לבית חולים, אבא שלי עבר תאונת דרכים אז, והגענו לבית חולים, מי שמכיר את הקפיטריה, אני לא יודע, כבר היום שינו את כל הבית חולים של בלינסון, אבל יש שם קפיטריה ענקית, ואתה בא לה פה קפיטריה? אני רואה לקפיטריה, הכל מיטות, אמרתי להם, מה זה? מאיפה קפיטריה? מה זה קפיטריה? אתה חי בסרט, אתה לא יודע מה קורה במדינה שלך? אמרתי לה, מה קורה? אתה באמת לא יודע מה קורה? לא שמעתי כלום. מה לא שמעת? אתה לא שומע אזעקות, אזעקות שמעתי, אבל זה קשור לאזעקה. מה, עשו אזעקה את המיטה? מה? אמרתי, לא, מתכוננים לזה, וכל פינה מנצלים, נשים מיטות כדי לקלוט את כל הפצועים. בסוף, ברוך השם, לא היה כלום. מה אחרי זה הם אמרו? העורף היה מוכן טוב. מה? מה מוכן? מוכן במה? שמנו סמרטוטים מאחורי הדלת בשביל טיל סקאד שיכול לחזק לך את הבית? כאילו מה? לא, טיל סקאד יש פה סמרטוט עם מים. אתה לא יכול להיכנס לפה, אני מצטער מאוד, חפש לך מקום אחר. אנחנו אנשים קוקו, מה השטות הזאת? מה העורף היה מוכן? מוכן למה? ישבו לא זזו, המדינה שלנו לא עשתה כלום, ארצות הברית לא רשתה לנו להתערב. ישבנו כמו גלמים, מצבי ישב ככה. ארצות הברית לא רשתה להתערב. אסור להפתיז, אסור כלום, אנחנו שומרים עליכם. ישבו פה כמו גלמים, אתם לא ראיתם דבר כזה, כלום! פשוט ישבו וחיכו לטיל. תגידו לי, העורף היה מוכן, מה מוכן? אנשים היו מסכה, זה כמו שעכשיו תשים מסכה, היית נראה כמו בבון. כאילו מה זה נותן? תגידו לי, מה זה העורף היה מוכן? מוכן עם מסכות?
מוכן עם, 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 עם אנשים שמו אקונומיקה בדלת, הוא דפק הטרומפן ברגל, היה זריקה, הוא דפק לעצמו בלילה, הראשון אנשים דפקו לעצמם, הגיעו לבתי חולים, דפק את הטרומפן. קראו זה, הטרופן, לא יודע מה, דפקו לעצמם ברגל, היה כזה זריקה אוטומטית, אתה דופק, טק, יוצא במזרק, ופק, אנשים היו מדומיינים, העורף היה מוכן, מוכן למה? עם מסכה, בתוך חדר, כמו בבון, סגר את הדלת, את החלונות עם מים, עם סמרטוטים, וכולם בפרנוע, מה מוכן? אנשים מפגרים. נחמן שי, שהיה מרגיע לאומי, היה נחש צף אחר כך, שרב כבד, שרב כבד, אני הכל נרגע, חבר'ה, הכל בסדר. עדיין 5 דקות חכו בממד, בחדר הסגור, נראות שהכל בסדר, ואחרי זה נראה. אוקיי. רבעי אחרי המלחמה. פה יש מושב נחלים, נכון? נחמן שי הגיע אחרי המלחמה למושב נחלים. הוא הגיע עם כיפה. רבנים, עצרת התעוררות, עצרת הודיה לשם. רבנים יושבים, מדברים. נחמן שי עם כיפה. כשהוא התחיל לדבר, הוא אומר להם, בטח אתם חושבים שאני עם כיפה בגלל שאני פה ליד דתיים, כן? ממש לא. אני שמתי כיפה. כי אני מאמין באלוקים, ואני יודע שהוא עשה איתנו ניסים גדולים. אני יודע מה שאתם לא יודעים. מה אתה יודע שאנחנו לא יודעים? מה, לא ראינו? אמר להם, מה שראיתם זה כלום. אני אספר לכם נס אחד גדול שהיה. אמר להם, תדעו לכם, יש קווי גז, צינורות גז באדמה שעוברים, כמדומני זה היה בחיפה, ו... מסתבר שסדאם חוסיין, ימח שמו זה הצורר הזה, ידע בדיוק, הוא לא פרייר, ידע בדיוק לאן לראות את הסקאדים, הוא ירד לכיוון ההוא. תל אביב זה היה, אני לא זוכר איפה זה היה, נראה לי בתל אביב הוא אמר, אולי בתל אביב זה היה, והוא אומר ששמה נפל טיל בול בול, בדיוק במקום הזה, בול נפל על המקום של הצינור, והצינור התפוצץ. אומר, תדעו לכם, אם הצינור הזה היה מתפוצץ, זה כמו פצצת אטום. כל תל אביב הייתה נמחקת. שתבינו מה אני מדבר, אומר ברמת העיקרון, מה זה הדבר הזה. זה כמו פצצת אטום. ומה קרה אכן? אם הצינור התפוצץ, אז למה לא קרה כלום? אומר, יומיים לפני כן הייתה בעיה שם בצינור, וביטלו את הצינורות האלה לגמרי יומיים לפני כן. הייתה דליפה, ופשוט סגרו אותם. אין, לא עבר גז באותם ימים. אמר, תדעו לכם, אם התקלה הזאת לא הייתה יומיים לפני, לא היה עכשיו תל אביב. לא היה לכם איפה ללכת בתל אביב, אין בני אדם, אין בתים, אין כלום, הכל היה לי פשוט נמחק, כמו אטום. אומר, אתם לא יכולים לתאר מה זה הדבר הזה. אומר, רק המומחים והמבינים עמדו פירורי פה על הנס הגדול שהיה. אמר להם, אתם ידעתם את זה? אמרו לו, לא. אמר, אתם יפה מאוד. אז אנשים לא יודעים כמה ניסים השם עושה איתם. אדם לא יודע כמה ניסים, פרטיים שלו בכל יום, כלליים על כלל ישראל. כמה שונא ישראל. הנה היום בבוקר שמעתי, תפסו איזה מחבל אחד בבית שלו, מלא רובים, עם 16, ואתם לא יודעים, רבותיי, זה מטורף. מה זה שנייה לבוא עם רובה וטטטט? שתפח שמו ליד את זה תופסים והוא תופסים. מה אתם חושבים שזה מובן מאליו? זה הכל ניסים של הקדוש ברוך הוא שעושה איתנו. ניסים, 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 על גבי ניסים. רגע, רגע, שנייה, שנייה. ובעולם מסביבנו שאנחנו בכלל לא יודעים מה מתכננים עלינו, ומה? ונסר אללה, ינסר אותו אללה בקרוב, אינשאללה, ימח שמו זה. והאו משמה, והחמאס, והג'יהאד, והגיהנם. רבותיי, הם לא יושבים רגע בשקט, שלא תתבלבלו. כל ההסתה שלהם בכל דרשה, דרשה, ימח שמם. כל שפעם שבא הקדי שלהם והזה, אין להם חוץ מלדבר על עם ישראל כלום. שיבתם וקימתם, הביטה אני מנגינתם. עלינו הסיפור, עלינו השיח. איך להחריד ואיך להרוג ואיך להרוס ואיך להשחית. זה מה שהם יודעים לעשות, הם לא יודעים שום דבר. ילדים גדלים שם מגיל קטן עם הסתה מטורפת. הם מתפללים שיזכו לרגע להיות שהידים. אין לי בעיה שיתפוצצו. שעמדו בבית, התפוצצו, כמה שהם רוצים, שיהיו שהידים, שעמדו בבית, התפוצצו. תראו לי, פעם היה איזה מדרוב אחד, זה בא לכם את זה. היה פעם איזה מדרוב אחד. היה... שחלקו שכל והלך טייל. אולי היה באזור. אז הוא הלך לצבא, לא קיבלו אותו. תעצבן, מה אתם לא קיבלו אותי לצבא? כל החיים הם בונה לצבא, אבל הוא הולך, לך. אמר, טוב, לא צבא, נדם משמר אזרחי, לא קיבלו אותו. חבי אש, לא קיבלו אותו. שום דבר לא קיבלו דבר. מה? אני אראה לכם מה זה. אני הולך לערבים,
אני אתנדב להיות שעיד. הלך, אמר לי, רוצה להיות שעיד. וואלה, וואלה, יהודי שעיד, זה טוב, זה על הכיפה. זה אחד פלוס אחד, גם אתה תעבוד, על הכיפה. תבוא, אני בא. אמרו לו, תשמע, אנחנו נותנים לך עכשיו את הפצצה. אתה צריך להגיע לאיזה מקום, אתה הולך שם, ורק שתראה הרבה אנשים, תקשר, תגיד לנו כמה אנשים יש, ואז נגיד לך אם להתאבד או לא להתאבד. אמר, טוב, אין בעיה. הלך לקניון, אמר, יש לה 100 איש, עוד לא, 200, עוד לא. 1,000, אמרו לו עכשיו, לקח אקדח, תאבד. הוא התאבד. כאלה, שיהיה מלא, אין לי בעיה. מלא, כל יום שיבוא, יעמוד מול קהל ועדה, ויזכה לקידוש השם ברבים. ימות על קדושת שמו ידברה, אין לי בעיה. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, יש ניסים בלי סוף. זה שאתה לא רואה ואתה לא יודע, זה לא מגלה כלום. זה לא מגלה כלום. אז בזמנו, מי שזוכר את מבצע אנטבי, מבצע יונתן, אחיו של יוני נתניהו, אחיו של בנימין נתניהו. איזה דבר זה היה? חוטפים לך יהודים, מביאים אותם לאוגנדה, עם ידי ימין דאדה בזמנו, עם מחה אסמו, זה היה כמו גורילה בן אדם הזה. מחבלים חוטפים מטוס, כמדומני כמה היה שם, 70 איש במטוס? 74 אנשים? אומר, אני משהו כזה. מה אתם חושבים? אנשים לא יודעים דברים, לא יודעים. יצחק רבין אמר במופיב. הוא היה אז בזמנו, היה ראש ממשלה. או ששר הביטחון הוא היה. הוא רצה להוציא את המבצע הזה לשטח. הוא לא קיבל, לא היה לו כוח להחליט להוציא את המבצע הזה לפעולה. הוא פחד להחליט. 12 בלילה. טלפון בביתו של מרן הרב עובדיה. יצחק רבין מצלצל לרב עובדיה. שלום כבוד הרב. אומרים לרב יצחק רבין מצלצל. שר הביטחון, משהו דחוף. הרב לא מדבר עם אף אחד, הרב לומד. כן, יצחק, מה אתה רוצה? אומר לו, תקשיב, כבוד הרב. חטפו מטוס. אה? שמח שמה? מה? מספר לו, אנחנו רוצים לעשות מבצע, ללכת עם הצבא, להביא אותם. אמר לו, אל תצאו. לא לצאת? לא. אני אתקשר אליך, להגיד לך מתי לצאת. אני עכשיו אתחיל להתפלל, אני אגיד לך מתי לצאת. יצחק רבין, רבותיי, שר ביטחון של מדינת ישראל, מחכה למוצא פיו של מרן הרב עובדיה. הרב מצלצל אליו כמדומן ב-2 בלילה, אמר לו, אתם יכולים לצאת בהצלחה רבה. אז יצאו. ראש ממשלה, שר ביטחון, כל העיניים נשואות אליו, שר הביטחון. מי השר של שר הביטחון? הרב עובדיה. מי נתן לו פקודה? הרב עובדיה. למה לא מגלים את זה בתקשורת? השתגעת? מה יגידו, מתקשרים לרב? מה הוא מבין בביטחון? הוא שר הביטחון, יא אהבל. אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו. מי אמר את זה? אלישע הנביא אמר כשאליהו הנביא עלה לשמיים בסערה. אבי, אבי, רכב ישראל ופרשיו. מה זה מילים האלה? אומר התרגום, יונתן מלוזל. כך כותב רש"י. תיק אותו. מה הוא אומר? אבי, אבי, דטבלה לעם ישראל יותר מרכב ופרשים. אני מוריד 2,000? יום, בוא נראה אותך. הוא היה יורד למטה, מוריד 2,000 איש וחוזר. כתוב שם ביוספות שהחרב הייתה נדבקת לו ליד מהדם. אתם מבינים על מה אני מדבר? כאילו זה איזה... הם היו פוחדים איתנו פחד מוות. האויבים לא האמין צר ואויב כי יבוא אויב בשערי ירושלים. אף אחד לא האמין לדבר הזה. אם הקדוש ברוך הוא לא מור... אם לא קיצורם מחרם והשם יסגירם, אין מצב בעולם רבותו של משכון על העם הזה. כי הכוחות שלהם היו לא נתפסים. בואו תראו את בר כוכבה. רבי עקיבא טעה בבר כוכבה וחשב שהוא משיח. וקרא לו דרך כוכב מיעקב. אמר, הוא המשיח. בסוף קראו לו בר כוזיבה. למה הוא הכזיב? מה היה בר כוכבה? בר כוכבה היה הולך למלחמה. אני רוצה שתבינו על מה מדובר. אנחנו מסתכלים על כוח חיצוני. וזה טבעי, זה בעיה בראש שלנו. זה טבעי, מה זה טבעי? ככה חשיבה הטבעית שהיא בלי אמונה, היא ככה חושבת. יש לנו כוח, יש לנו צבא, יש לנו יסם, יש לנו ימם, יש לנו, אני לא יודע מה, יש לנו מודיעין, חבל לך על הזמן, תראה מה עשינו בפרס, בואו אנשים נעלמים, לא יודעים מה לעשות. הלו, אם הקדוש ברוך הוא לא עוזר, חבל לכם על הזמן. רבותיי, אין מציאות להצליח. בר כוכבא, ברוב שהיה חזק, כבר התבלבל. אתם יודעים מי היה בר כוכבא? אני אסביר לכם. רבותיי, בר כוכבא
יודעים שהחריבו את ירושלים, לא היה טנקים, לא היו טנקים. כשנחרב בית המקדש, שהיה בר כוכבא סליחה, לא היו טנקים. יודעים איך היום מחריבים, איך אפשר להחריב חומות כמו של ירושלים, יודעים איזה אבנים יש שם? היו לוקחים, זה היה נקרא משחטת, זה כמין ארוגת כענקית, שמים עליה אבן, צלע, כמו הסלעים של ירושלים, תראו לעצמכם, מותחים, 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 והם שחררים. זה נכנס בחומה, מפיל אותה. זה נקרא משחטת. בר כוכבא עומד על החומה, תראו לעצמכם, עומד על החומה, האבן מגיע ונותן לה בעיטה. אני אתן למישהו פה ניסיון לבעוט באבן עומדת, לא, בלי שהיא עפה. רק תן לה בעיטה ככה שהיא עומדת לאיזה סלע, קטנצ'י כזה, חמוד. תראה כמה שברים, חלילה, אתה לא רוצה לתאר מה יקרה לך ברגע. רבותיי, אבן עפה, אתם יודעים כמה היא מכפילה את המשקל שלה. זה אבן ששוקלת במעוף שלה טונות. הוא נותן לה בעיטה חזקה, היא חוזרת והורגת אותה. והבן אדם עומד על החומה, אבן אחרי אבן. פאף, פאף, פאף. המלך שלהם אומר, תשמע, אי אפשר להתעסק איתה. אי אפשר להתעסק איתה. בר כוכבא חושב שזה הכוח שלו. אתם יודעים איך בר כוכבא היה פה בוחר אנשים לצבא שלו? יש לכם מושג? כשהוא היה בוחר אנשים לצבא שלו, אמר להם, תראו, אתה רוצה לכנס, אני רוצה לכנס לצבא שלך בר כוכבא, בבקשה. בבקשה, בבקשה, אדוני, אתה ראוי, בוא נראה אותך. מה? תפוס את האגודל, תן ביס, תירק את האגודל החוצה. זה האגודל שלי. איך? באו חכמי ישראל, אמרו לו, אדוני, מתי אתה עושה את עמו של אלוקנו, בעלי מומין, אנשים בלי אגודל? טוב, אני אעשה מבחן אחר. מה המבחן? קח סוש, אני רוצה לקבל את הצבא שלך, תפדל. מה המבחן? תעלה על סוש, תדהר, יד אחת אתה מחזיק בסוש, זה שנייה תופס עץ ארז, עוקר אותו עם היד ומביא לי את העץ. אפשר לנסות בבית. אתה תדבק על העץ שלי, ולא מוציא את החלקים שלך. רבותיי, אנשים בצבא שלך עשו את זה. בא, קח את העץ. אתם מאמינים שיש דבר כזה? זה נשמע מדע בדיוני, זה נשמע תורה. רבותיי, זה היה הצבא של בר כוכבא. אתה מתמודד עם כאלה אנשים? רק אם הוא מוציא עץ, דרך איך הוא מוציא לך את האף. בוא, אני לא יכול לעמוד בו דברים כאלה. זה מכונות הרג. רבותיי, זה לא בני אדם, זה מכונות הרג. זה מטורף. בר כוכבא הגיע למצב, בזמנו, היה בזמן החורבן, היה נמצא שם, מי זה היה? הוא היה... קראו לו, שכחתי את השם שלו, בלעזר המודעי, הוא היה מתענה על ירושלים 40 שנה שלא תחרב, 40 שנה. אז באו למלך, אמרו לו, לאותו קיסר, אמרו לו, תדע לך, עם העם הזה, זה לא כוח של בר כוכבא באמת, זה כוח של האלוקים שלהם. אמר להם, מה פירוש? אמרו לו, אתה רואה? כל המלחמה הזאת, מי מנצח? אתה רואה את היהודי הצנום הזה שם? בלעזר המודעי, היה רזה ככה, 40 שנה צם, תראו לכם איך הוא נראה. היית רואה את היה שלו שקופה מרוב שהוא היה רזה. אמרו לו, זה הכל בגללו. אלא, אתם שובעים אתם, הוא לא יכול לזוז, מה אתם, הוא יכול, מה הוא יעשה? הוא לא, לא, זה הוא! מה עשו? שלחו מישהו שידבר איתו עם רבי אלעזר המודעי באמצע התפילה. הוא בכלל לא ענה לו. הם, החצבה של בר כוכבא רואים שמישהו מהצד השני מדבר איתו. הם בטוחים שיש שם איזה משהו שהוא דיבר איתם. שאל אותו, מה דיבר איתך? הוא לא דיבר איתי כלום. אתה משקר, בר כוכבא נתן לו בעיטה, שמעתם מה זה בעיטה של בר כוכבא? הרג אותו במקום. צא בת קול ואמרה, בר כוכבא להתראות. הלך בר כוכבא לשירותים, בא נחש, שמט לו את כל המעיים והרג אותו. הביאו את הראש שלו לקיסר, אמרו לו, הנה, הרגנו אותו. התחיל לצחוק, אמר, אתם הרגתם אותו. אמר לה, זה אם אלוקים לא הורג אותו, אין אף אחד שיכול להרוג אותו. ואז בסוף גילו לו שזה היה נחש. מה אתם חושבים? אז מי ניצח את המלחמה? בר כוכבא והחיילים שמוציאים עצים? אותו זקן שיושב שם בפינה 40 שנה עם תענית. זה הכוח של עם ישראל. הגמרא מספרת על בר דרומה. בטח אתם קראתם בזה, במסכת גיטין, שם בפרק הנזקין, ששם כל הבניין של החורבן. בר דרומה היה מזנק, ובמכה אחת הורג 1,000 אנשים. אתם יודעים מה זה? מוריד את כולם. אתם יודעים מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? הוא עומד ואומר, ריבונו של עולם, לא תצא אלוקים בצבאותינו, אל תעזור לנו, אנחנו מסתדרים לבד. אמרו, מה? לבד? אני הלכתי. איך שהשם הלך, נגמר הסרט. כשאדם חושב שהוא עושה משהו, אח שלי, אתה לא הבנת. אנחנו ומלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. שדע לך, השם יש מלחמה, השם שמי שעושה מלחמות זה רק כדורי ברוך. אם לא שהקדוש ברוך הוא שומר אותנו, רבותיי, אנחנו לא יכולים להתקיים בבריאה הזאת שנייה. ושנייה גם הגזמתי, גם לא על פית השנייה.
שנייה אחת אנחנו נגמרים. וכמה אדם צריך להודות, להודות ולהרגיש בטוח, להרגיש שלם, להרגיש שלב, ולשמוח, איזה שומר יש לי, לא ינו ולא ישן שומר ישראל. זה מי השומר שלך? מה רבי נזר המודעי? הוא בכבודו ובעצמו. איך אמר תורנו סופו שר השאר הרבי עקיבא? או, כמה גדולה היא הכבשה בין 70 זאבים. מה ענו לרבי עקיבא? אמר לו טיפש, גדולה הכבשה? כמה גדול הרועה ששומר על כבשה בין 70 זאבים. איזה כוח יש לו. כמה אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, להכיר, להכיר בטובתו של המקום. להכיר בניסים של השם. לדעת לראות את העיני, את הדברים נכון. לא לבטוח, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות. לא בגבורת הסוס יחפץ ולא בשוקי שרוצה רוצה אדוני את יראה ואת המייחלים לחסדו. יש ישועה גדולה. לקדוש ברוך הוא הישועה היא אינסופית. אין מצור על השם להושיע ברב ובמעט. זה לא זה. אתה יכול להיות עם בן אדם אחד לחסל צבא שלם. אברהם אבינו הלך להילחם, אתם יודעים עם מי שירה במדרש, זה מיליונים של חיילים. עם מי הוא הלך? כמה אנשים היו איתו במלחמה? אברהם ו-318. זאת אומרת, 319 איש ביחד עם אברהם. זה שיטה אחת. לשיטה השנייה, 318 בגימטריה אליעזר. הוא ואליעזר לבד. רבותיי, שתי אנשים מחסלים מיליונים. מה אתם אומרים? דבר את דברים רציניים. יכול להיות. כן, אברהם אבינו, מי ייתן... כתוב שמה? הפסוק אומר עפר קשתו וקש חרבו, היה לוקח חול, היה זורק עליהם והיה נפח לחרבות ולכידונים. דוד המלך היה יוצא למלחמה. הפסוק אומר על דוד המלך, עדינו העצני על 800 חלל בפעם אחת. מי זה עדינו העצני? זה דוד המלך. הגמרא אומרת, למה קראו לו עדינו העצני? כשאני נכנס לבית המדרש היה מתעדן כמו תולעת. היית רואה את דוד, איזה עדין העצני, תראו אותו במלחמה נהיה כמו עץ. דוד המלך היה הורג כמה אנשים במכה אחת שהיה זורק את הכידון. 800 איש, אתה לוקח את הכידון, זורק, והכידון שלו זה היה כמו טיל מונחה, תופר אותו. רגע, הוא עודף אחרי ההוא 800, הוא לא עוצר עד שמוריד 800. איזה יופי, וואלה, היום מפצצה אתה מוריד 800, הוא אומר, וואה, איך עשית את זה? מי מוריד מפצצה 800? בערב בלילה. כל כידון שזורק דוד המלך מוריד 800 חלל, ועדיין היה בוכה לשם. מה אתה בוכה? כתוב בתורה, אחד איך נליס אחד אלף, למה 800 כולו בשורה? אתה לא משהו? אמרנו על דבר אוריה חיתי, זה בגלל העבירה שלך, אני מוריד לך 200. אבל 800 חלל, כל זריקה, אין פעם אחת 799, כל פעם 800 חלל. הולכים למלחמה רבותיי וחוזרים שלמים, קראנו לפרשת מטות. עבדיך ספרו, ספרנו את אנשי המלחמה ולא נפקד ממנו איש. מישהו ראה פעם מלחמה כזאת? הולכים למלחמה, הורגים, מה כמה הרגו שם? 20 ומשהו אלף, ואף אחד לא נהרג. רבותיי, זה לא מלחמה כמו שלנו. טוב, אולי יצא נפים מהגגות, זה קשתות, וכשזה מתקדם במלחמה זה פנים מול פנים, חרבות ועם כידונים. איך יכול להיות רבותיי? פה מתים 20-25 אלף ופה אפילו אחד לא נשרט. איך? עבדיך פקדו את אנשי המלחמה ולא נפקד ממנו איש. אצל המלחמה שהייתה גם כן בפורים עם המן הרשע, עם ישראל הלכו ונלחמו עם העמלקים ולא נפקד ממנו איש, אפילו אחד לא מת. מה היה הסוד שלהם? היה תענית אסתר. מה זה תענית אסתר? זה לא התענית שאסתר התענתה. תענית אסתר שאנחנו מתענים היום זה התענית שהם התענו לפני שיצאו למלחמה. אלה ישבו והתענו ויצאו למלחמה, אלף למטה אלף למטה, אלה התענו ויצאו למלחמה. בזכות מי הם ניצחו? אלה שעשו פה תענית. אלה יושבים לומדים תורה, אלה יוצאים למלחמה, אלף למטה, אלה לומדים תורה, אלה מחזיקים את אלה שנמצאים בגבול. מה אתה מזלזל בהם? בחורי ישיבות לא עושים כלום. מי שלא עושה כלום זה אתה. מה אתה עושה חוץ מלאכול בורקס ושמן? מה אתה עושה? אוכל בורקס ושותה קולה? מה אתה עושה? שותה את הדם של האנשים במדינה על ידי המיסים והקשקושים שלך? הלכת, עבדת על כולם, בלטת את הדלק בכוונה, אחר כך לעשות שבילי, הורדתי לכם שקל וחצי, שיבחרו בך, שקרן ורמיים. אני לא מכירים את השטויות שלכם, את כל המשחקים הפוליטיים הללו. רבותיי, הכל כל כך מטורף. הלו! יש בעל הבית כאן, יש מנהיג לבירה. רבותיי, העולם הזה הוא לא הפקר, אולי הוא נראה הפקר, כי העולם מלשון נעלם,
בעל הסולם אומר, תראה כמה הקדוש ברוך הוא מסתתר, עד כדי כך הוא מסתתר שצריך להוכיח למישהו שיש בעל הבית, שיש בורא. איזה תורה זה. כמה השם יודע להסתיר את עצמו. כמה השם יודע להסתיר את עצמו, שתבח שמו, וכמה הוא שולט לעצמו. מי כמוך באילים השם, אומר את הגמרא, אל תקרא באילים, אלא באילמים השם. השם כמו אילם, שומע את החירוף שלו, צוררים, פותחים את הפה שלהם, משתוללים, איזה מילים כנגד השם ועל משיחו, והיום ופעם. טיטוס הרשע, זה גם כן בפרק הנזקין. מי שילמד בתשעה באב, בעזרת השם יהפך ליום טוב, ומי שילמד, לפחות ידע את הניסים שלנו. טיטוס הרשע בא, והעמיד צלם בהיכל, והציע שם פרוצה בתוך קודש הקודשים. הלך, קרא את הפרוכת, שהייתה בבית המקדש, קרא אותה עם חרב, והיה מבצבץ דם. וזה מה הוא אמר? כסבור הרג את עצמו. פגר הזה אומר, זהו, הוא התאבד. איזה מטומטם זה. פגר לגבי. זהו, הוא לא יכול מולי. מי אתה, דמבי? מי אתה? יתוש פירק אותך בסוף, אדון טיטוס. מה? על מה אתה, על מה אתה מתעלה? מה אתה חושב את עצמך? מה אדם מרגיש? הרי אדם לאבן דמי ימיו כצל עובר. גם יתוש לא לקח אותך בסוף את התמות. אתה מעומד כאן מול מלך מלכי המלכים שהוא נצח, שומרה את כל העולמות. אתה נברא שלא בא ומתהדר, מתעלל מולו. מה העניין השיגעון הזה? והקדוש ברוך הוא מגרף וחרף ומגדף כלפי מעלה, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. אומרת הגמרא, מי כמוך באלים, אל תקרא באלים אלא באלימים השם, שאתה שומע חירופו של אותו רשע ושותק. כמה זה אמור ללמד אותנו גם כן לדעת לשתוק? זה לא כמוך, בן אדם. תעשה למישהו, אתה לא תשתוק, אז אתה תענה לו, אז הוא יענה לך, יכול שאתה תקבל מכות גם בזאת. יש בחור, אין לו בעיה, בשנייה אחת הוא שמיר אותה אף. בשנייה אחת הוא גומר עליו. אין לי אומר לו מה תעשה מעדיפה. אתם יודעים איזה גבורה הזאת של השם יתברך? הוא יכול להזיק לבן אדם, יכול להעניש אותו, והוא... תן לו! הכל בסדר. הכל בסדר. הכל קל בג'ומו. רגע אחת, עוד מעט אני מתעבור. הכל מדויק. תדעו לכם, אחים יקרים, הכל מדויק. רבותיי, אם אנחנו נתחזק באמונה ונדע, וזה אחד מהדברים הכי נוראים שיש לנו, זה החורבן הזה. אין בן אדם לחברו. למה אין בן אדם לחברו? כל אחד יש שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? למה חינם? מה, סתם הוא שונא אותו? כל שנאה היא חינם. גם אם יש לך הצדקה, אתה יודע למה? כי זה בחינם אתה שונא אותו. כי גם אם הוא עשה לך משהו, השם שלך אותו אינך, השם אמר לו כל זה. זה שאתה שונא אותו זה בחינם. כי הוא לא השם, השם שלך אותו אינך. למה דווקא הוא? מה, אתה נהיית פה משגיע? למה הוא ולמה הוא? מה זה משנה, וזה היה מישהו אחר היית מבסוט? זה צריך היה לצאת לפועל. זה היה דרכו. הוא היה חייב. וגלגלים חובה על ידי חייו. מסכן. אבל אתה היית חייב לחטוף את הבומבה הזאת, או ממנו או ממישהו אחר, זה לא משנה ממי. אז השנאה שלך היא שנאת חינם. אם היה לך אמונה, לא היה לך שנאה. כל הבעיה שלנו זה חוסר אמונה. אדם היה מאמין שמה שצריך להיות לא יהיה לו, מה שיש לחבר שלו יהיה לחבר שלו. ואין אדם נוגע בחברה שכולו נימה, לא יהיה קינה, לא יהיה שנאה, הכל יהיה בסדר. אדם ידע שהכל מאיתו יתברך, לי הכסף ולי הזהב, אמר השם, מלחמות אני עשיתי, הכל זהו. איפה אני בתמונה? אני לא פה. אם אני לא פה, על מה לי לרטון, על מה לי לכרוס, על מה לי להתבלבל, על מה לי לריב, הכל טוב. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, צריך להתחזק בימים הללו. ואנחנו צריכים, רבותיי, לא לקבל את זה. לא לקבל את זה, אני אומר לכם עוד פעם, לא לקבל את זה שיש תשעה באב. אנחנו לא מקבלים את זה, ממש העולם. לא, אין תשעה באב. אנחנו לא מאמינים שיהיה תשעה באב, אנחנו מאמינים שיהיה חג. איך? אנחנו לא מתקיימים תשעה באב. כשאנשים מתקיימים תשעה באב, אחים קונים כיסא קטן לתשעה באב, מכינים נעלי גומי. לי, אתה משוגע? מה זה חג? אתה מתכונן אליו? תתכונן שיהיה חג, תתכונן שיהיה שמח, תתכונן שיהיה טוב. אנחנו מייחלים כל שנייה, חזקו ימי סבכם כל כך, כל שנייה שיבנה הבית. אנחנו לא מאמינים שחלילה עוד פעם לשם לארץ. צריכים להיות, לתקן אבל, לא סתם, לתקן את מעשינו כדי לסדר את עצמנו ולהשתדל לראות את הטוב שבאחר. להשתדל לעשות טוב, לגמול טוב, להחזיר טוב, לא להחזיר רע. גמלת הוא טוב ולא רע הכל עם החייה. להחזיר טובה, לא להיות כפוי טובה חלילה. זה הסוד, וזה סוד ההצלחה שלנו. בואו עולם יהיה איתנו. יזכר אותנו הקדוש ברוך הוא באמת בימים טובים ונפלאים, שכל הימים האלה יתהפכו עלינו ועל כל המצרים בכל מקום שהם לטובה ולברכה. נראה בגאולה השלמה, ואני רוצה להזכיר, רבותיי, מוצאי שבת, ביום ראשון, כמו שאמרתי, פה מתפללים תפילת ערבית ומוצאי שבת של ליל תשעה באב. אם חלילה לא נבנה הבית, חס ושלום.
זו התפילה. ואם לא זה תפילת חג, בעזרת השם גם כן יהיה פה, למה לא? שמחה גדולה. ויום ראשון בבוקר, 8:30, תפילת שחרית מתחילים פה. בעזרת השם בא אחרי התפילה, קינות פלים עם תפילים, תלית ותפילים, כל מי שבא לפה גדולים עם תלית ותפילים, אסור להיות שונה, כן? כולם עם תלית ותפילים. וגם בתפילת מנחה, מי שרוצה, כאן מניח תמיד בתפילין, כי הרב עובדיה כתב שזה טוב מאוד להניח גם במנחה, בגלל, אפילו שהנחנו בשחרית, כיוון שחסר לנו הרבה ברכות ביום הזה, כי זה יום תענית, אז אתה מרוויח ברכת התעטב בציצית, וציצית בתפילין, וגם שמעלת, בלילה עם התפילין, למה לא? מעלה חשובה וגדולה. ודבר שני, מוצאי שבת. מוצאי שבת, ליל תשעה באב, יש לנו שיעור, בליל תשעה באב, בשעה 10:30 באור יהודה, בבית כנסת, משכן שמעיה, רחוב, רבי יוסף קארו 3. אז בעזרת השם יתברך, עוד פעם אני אומר עם חלי הרבה מן הבית, זה שם יהיה, בעזרת השם, רבי יוסף קארו 3, שם יש שיעור גדול מאוד, מגיעים המונים, ואנחנו מדברים על העניין של החורבן, על בן אדם לחברו, בדרך כלל כמה האדם צריך לחזק בדבר הזה, כדי שבאמת כבר נוכל לצאת מהגלות הנוראה הזו. מה עוד? רבותיי, יש לי דבר אחד שאני רוצה לומר, עכשיו בסייעת הדשמע, ברוך השם, הספר של סדנת הזוג, של הזוגיות שנקרא לחיות או לא להיות, רבותיי אני אומר לכם, אני ישבתי שם על המילים ועל הטקסט ועל ואני אומר לכם רבותיי, זה ממש ספר של 140-150 עמודים, קטן הכמות ורב האיכות, אני אומר לכם, מתומצת בסייעת הדשמע, אני אומר לכם פעילי פלאות על ממש, על שלום בית, איך לחיות נכון. אומר לכם, מי שיקרא בספר הזה ויישם את מה שכתוב שם, בן איש ובן אישה, בעזרת השם יתברך, יכול לחיות בשלווה ובשקט ובטחה. אז בעזרת השם יתברך, הספר הזה הולך לצאת. רבותיי, הספר הזה הולך לצאת, תדעו לכם שהתפסה של הספרים היום מאוד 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 לא פשוטה, מאוד יקרה. מי רושה קדשה בספר, בעזרת השם מי שיקח קדשה בספר כזה, שזה יהיה כוח גדול לחזק בתים, שלא יתפרקו חלילה, שמי שחלילה חס ושלום מגרש אשתו, אפילו מזבח מוריד אליו דמעות. זה דבר גדול, זה זכות. מי שרוצה לקחת את הקדשה בספר, לרפואה, להצלחה, לברכה, לשלום בית, או לעילוי נשמת להבדיל, 500 שקל, יכול לקחת את הקדשה בספר, יש לו זכות בהוצאת הספר הזה, וכל הזמן שהספר הזה יוצא, זה זכויות שלך.